בית חולים אסותא זה הבית חולים הפרטי הגדול במדינת ישראל. אחד הדברים שלמדנו לאורך השנים באמצעות אתר האינטרנט, שלא מספיק שהאתר יהיה טוב, אלא חשוב שגם האתר יגיע בדירוג גוגל למקומות הנכונים, כי אחרת יש לך בעצם אתר טוב, אבל שאף אחד לא רואה אותו. אינטרנט הפך להיות אחד מהכלים החשובים ביותר בחיפוש מידע אודות פעולות רפואיות. מה שלמעשה קידמנו באמצעות האתר זה את היכולת לעשות הכנה טובה יותר לחולה שעומד לפני ניתוח או לפני פעולה רפואית. היום האתר שלנו בעצם ממומשק באופן מלא למערכות הארגון ודורש מאיתנו מעט מאוד זמן בתחזוקת האתר. פיונט עם מערכת הסייט ויז'ן שלהם הציגה בפנינו יכולת לענות על כל הצרכים האלו. היו מספר טכנולוגיות שהוצאו לנו, אחת מהן הייתה מוס של מייקרוסופט. מכל הטכנולוגיות וכל הספקים אנחנו מצאנו שפיונט עם סייט ויז'ן נותנת לנו את הפתרון הכי גמיש, הכי friendly user בצד של המנהל של האתר, ושזה מאוד מאוד חשוב היה לנו, ולא מערכת כבדה מדי שיקח לנו הרבה מאוד זמן להגיע לפתרונות שאנחנו צריכים, מערכת שמתאימה את עצמה לארגון ולא שהארגון צריך להתאים את עצמו למערכת. אחד הנושאים החשובים ביותר היה קידום האתר, כי לא מספיק אתר יפה, אלא חשוב גם אתר מקודם. מודול האופטימיזציה שיש בסייט ויז'ן לצורך חשיפת האתר לגוגל היה מאוד חזק וכלי מאוד חשוב בבחירת פיונט עם סייט ויז'ן. גם התהליך שבו שילבנו את אייג'נט כבר בתחילת בניית האתר והחשיבה לאורך כל הדרך, עם היותם יועצים לאורך כל הדרך, עוזרת מאוד בהעלאת האתר לאוויר ישר במיקום הנכון שלו והמקודם שלו. אייג'נט היו פקטור מכריע בבחירת הטכנולוגיה החדשה, ואיתם בעצם בחרנו את הטכנולוגיה שתעזור לנו לקדם את האתר במתכונתו החדשה. צוות המקצועי באייג'נט, וגם כשהוא לאורך השנים מתחלף, תמיד נשמר צוות מקצועי קשוב ומלווה אותנו לאורך כל הדרך, ונעים היה לעבוד איתו, נעים עדיין לעבוד איתו, ואנחנו שמחים בבחירה. עם עליית האתר החדש לאוויר כבר ביומו הראשון, ועל אותו דאטאבייס שהיה לנו באתר הישן, הצלחנו לאנדקס 30,000 דפים לעומת 5,000 דפים שהיו באתר הקודם עם אותו דאטאבייס, בלי ששינינו את הדאטאבייס, רק מעצם חשיפתו בצורה אחרת לתוך גוגל באמצעות סייט ויז'ן. זה כבר הביא לנו טראפיק הרבה יותר גבוה לתוך האתר. אנחנו רואים את זה היום במספר הלידים שאנחנו מקבלים מתוך האתר. מספר הפניות גדל ממספר עשרות בחודש למאות בחודש. אנחנו מצפים שזה ימשיך לגדול עוד, ואנחנו רואים תוצאות מיידיות.